כשהאופוזיציה התעוררה כנראה שראש הממשלה הצליח להעיר אתכם משנתכם ונזכרתם שאתם אופוזיציה ואתם צריכים להילחם גם בכלים פרלמנטריים. הפעם היחידה שאתם החלטתם להילחם זה עבור חנין זועבי. מכל הנושאים שבעולם, מכל הנושאים שבעולם. אתם חוזרים עכשיו למצודת זאב כדי להתחנף לקיצונים שהשתלטו על המצודה. תוציאו את הפסל של ז'בוטינסקי, הוא עוד נמצא שם בקומת הקרקע, כי אתם לא ראויים לו.